שלום כולם, כאן ניר פיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי. לא הייתי פה איזה שבועיים, מתנצלת. אני לא תמיד יכולה לעשות סרטונים. לפעמים החיים שלי עמוסים מדי בדברים שצריך להידרש אליהם ובסדר עדיפות גבוה יותר. ואני תמיד חוזרת אליכן, תמיד חוזרת כדי לעדכן אתכם ואתכן על מה שמתרחש במרומים ואיך כדאי להסתדר עם זה יותר טוב. אז באמת, בווידאו האחרון, שהיה לפני שלושה שבועות, אם אני לא טועה, כבר דיברנו על זה שאנחנו נכנסות לתקופה עם הרבה מאוד אנרגיה בשמיים והרבה מאוד מיליטנטיות בשמיים. תקופה שהאלימות יכולה לגאות בחיים האישיים שלנו ובחיים הציבוריים. ואכן לצערנו פרצה מלחמה בין אוקראינה ורוסיה. מי שעוקבת אחריי, מי ששמע הרצאות שלי על 2022 בעבר, ומי שכמובן שוחחה איתי שיחות אישיות, יודעת שאנחנו נכנסנו לתקופה ב-2020, שדובר עליה רבות בעולם האסטרולוגיה. אני חושבת שההרצאה הראשונה שהלכתי על 2020, לפני ואחרי, חיים לפני ואחרי 2020, הייתה ב-2008 או 2002, אני כבר לא זוכרת, של המורה שלי, מוריס פרננדז. ובעצם, אסטרולוגים הם לא קוסמים, הם מדברים על מה שקרה בעבר כאפשרות למה שיתרחש שוב בעתיד, בפורמציה של כוכבים מסוימים. וידענו שכשהכוכבים האלה הגיעו ב-2020, אז כמו תמיד, זה יתחיל באסון טבע או מגפה, שבעקבותיה תגיע בעצם, יהיה שוק בשוק העבודה, בכלכלה, וכתוצאה מזה גם יצטרכו לעדכן את החוקים ואת מערכת היחסים בין העם לבין השלטון. ככה זה היה תמיד לאורך ההיסטוריה. ואז בתקופה הזאת בדרך כלל הגיעה מלחמה גדולה ששינתה את הקווים במפה והעלתה והורידה מעצמות. ותמיד אמרתי שאנחנו צריכות לנסות לא להגיע למלחמה הזאת גם הפעם. לצערי, אנחנו רואות אותה פורצת. יש לה מרכיבים של הסופה המושלמת. במובן הזה, להפוך להיות משהו הרבה יותר גדול, הרבה יותר נוראי. לא שהיא לא נוראית כבר עכשיו לאנשים שחיים באוקראינה, שסובלים מהמתחים האלה. אני עדיין מתפללת שהיא לא תהפוך להיות מלחמת עולם שלישית. אבל בהחלט השנים הקרובות מרכיבות בתוכן את חוסר היציבות והטרנספורמציה שדרושות כדי לעשות את זה סופת אש. במובן הזה, וכן, אני מדברת על השנים הקרובות, אני מדברת על החודשים הקרובים. המערכת הבינלאומית יכולה מאוד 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 להשתנות בתקופה הזאת שאנחנו חיות בה עכשיו. מה עוד רציתי להגיד על זה? המתקפה הרוסית על אוקראינה התרחשה באמת בדיוק כאשר ארצות הברית חובה את חזרת הפלוטו שלה. בעולם האסטרולוגי, במיוחד האסטרולוגים האמריקאים, האסטרולוגיות האמריקאיות, מדברים על חזרת הפלוטו של המדינה שלהם כבר די הרבה זמן. יש משפט באסטרולוגיה שאומר אימפריות מחזיקות מעמד עד שפלוטו חוזר. מעגל של פלוטו, זה 248 שנה, ובשבועות האלה ארצות הברית עוברת את חזרת הפלוטו שלה. פלוטו אחראי על הקרב, בית שמונה, בית המוות והלידה מחדש. כלומר, זמן שבו אנחנו צריכות לעמוד מחדש על הזהות שלנו באיזשהו מקום, ולא בטוח שאנחנו גם נצליח לצלוח את זה, לפחות זה לא נראה טוב בהתחלה. זה מה שארצות הברית עוברת עכשיו, איזושהי מלחמה מחודשת על הזהות שלה, על העצמאות שלה, על מי שהיא. ועצם זה שזה קרה בכזה דיוק גורם לי לפחות לחשוב שפוטין עובד עם אסטרולוגיות או עם אסטרולוגים. בואו נדבר על מה שקורה בשמיים השבוע ושבוע הבא. אנחנו נמצאות כל הזמן תחת ההשפעה של הצמידות של ונוס ומאדים ביחד וההתקרבות שלהם אל פלוטו, כאשר השיא של הזמן המאוד חי, המאוד אינטנסיבי, לפעמים מאוד כועס ומתסכל ועצבני. ולצערי, בשבוע הבא עוד יותר אלים ומשוחרר רסן, חסר גבולות, עם הרבה מאוד השתוקקות למשהו יותר עדין, יותר אוטופי,
יותר מאוחד, יותר רוחני, אבל השתוקקות שיביא את הירח החדש בשבוע הבא היא לא מספיקה לצערי. אנחנו חיים במימד של חומר, והמימד החומרי כרגע בתזוזות טקטוניות. יש לנו את ההתקרבות של ונוס ומאדים אל פלוטו, שתהיה בשלישי במרץ בשיאה. מרקורי ושבתאי יצמדו גם כן. זה אומר שהפעולות שלנו והמהלכים שלנו בימים האלה הם מכריעים. ויותר מזה, יש לנו את הצמידות של נפטון ויופיטר והשמש והירח בדגים, שמביאים איזשהו באמת אידיאליזם אוטופי לתוך הסיפור, שהוא לא תמיד חייב להיות גבוה ורוחני. הוא יכול להיות גם אידיאליזם של התפשטות, גם אידיאליזם שמביא איזושהי אשליה לגבי הכוח שיש לי ותחושת אומניפוטנציה, וגם תחושות של חוסר כוח, שאני רק עלה נידף אל מול כל הדברים הגדולים האלה שמתרחשים לי מול העיניים, ואין לי כוח ושליטה עליהם. שתי הרגשות האלה יכולות להיות מורגשות, ומשתיהן כדאי שבאיזשהו מקום נימנע. כלומר, לא ללכת לקיצוניות רגשיות. זאת העצה שלי בשבילכן בשבוע וחצי הקרובות. שכן, כולנו, גם בממד האישי, גם בממד הבינלאומי, גם בממד החברתי, נבחן בדברים האלה. איפה האוטופיה, איפה המציאות? איפה מה שאנחנו חותרות אליו ומשתוקקות אליו ואורגות אליו בעין, לעומת מה שמתרחש, שלא נדע, לנגד עינינו, במאה ה-21 באירופה. כרגע, רק באירופה. אבל האמת היא שזה כבר בזירות רבות נוספות, כמו זירת הסייבר, זירת הכלכלה, זירת האנרגיה בעולם, וכמובן, הזירה החשאית. אז אנחנו ממשיכות לחוות את האנרגיות האלה בשילוב של משושה של השמש אל אורנוס. משושה שמביא איזושהי יכולת התקדמות וגמישות, ואפילו התלהבות מהחדש, שמפיחה בנו איזושהי רוח שיכולה לעזור לנו לגלוש על הגל הזה ולא להתאבל בתוכו כמו מכונת כביסה. זה מצוין. זה מצוין כדי לעזור לנו לעדכן את עצמנו בעולם המשתנה הזה במהירות C. אם אנחנו מדברות על 26 לחודש, אז בסך הכל, ג'ורג'יה, לא לעשות בלגנים כשאני עושה סרטונים. אז בסך הכל אנרגיות טובות בשמיים, מאוד רוחניות, מאוד יצירתיות, לא, נהדרות לטיולים בטבע, אם מזג האוויר היה מאפשר את זה, גם אם לא, עדיין יכול להיות פה חוויות מצוינות של התחברות אל דברים שהם יותר נצחיים, כמו אמנות, כמו מוזיקה, כמו טבע, כמו רוח. ה-27, הירח נצמד אל ונוס ומאדים, יום טיפה יותר, אפשר להגיד לייבלי, כלומר חי מבחינה רגשית, אבל תזכרו שזה מדבר גם על תנודות לפה וגם על תנודות לפה. כלומר, זה יום שיכול להיות מקסים ומרגש, אם אנחנו באמת נמצאות באהבה ועשייה של דברים שאנחנו אוהבות, עם אנשים שאנחנו אוהבים, אבל אם לא, הוא יכול גם להוביל לחיכוכים עם אהובים ואהובות, הוא יכול גם להוביל ליותר בדלנות ועצמאות או רצון בהיפרדות. לכן, לשים לב שם, עוד פעם, כפי שאמרתי, בשבוע וחצי הבאים, לשים איזשהו וסט רגשי על הכל, גם על הטוב, גם על הרע. 28 לחודש, יום יותר כבד. במורים. הוא יום שמצד אחד הוא טוב לטיפול של עניינים כבדים, סליחה, של עניינים אסטרטגיים. אבל הוא לא יום כל כך שמח מהבחינה הזאת. הוא יום מצוין לשיחות על דברים רגשיים, להפעיל אינטליגנציה רגשית. זה כן. מי שרוצה לדעת, אני מדברת על צמידות של הירח, רגש ומרקורי, אינטלקט בשמיים. בראשון לחודש השמש תהיה במשושה אל אורנוס, אותה השפעה שדיברתי עליה שעוזרת לנו לעדכן בעצמנו דברים, לעדכן את עצמנו. בשני לחודש מרקורי צמוד לשבתאי, המהלכים שלנו קובעים בצורה אסטרטגית. אנחנו יכולות להיות יותר חמורות סבר, יותר רציניות, ומה שאנחנו עושות עכשיו יקבע איך דברים ייראו בעתיד. זה בכלל נכון, כי זה גם יוצא על הירח החדש בשני לחודש, ירח שהוא צמוד ליופיטר, אפשר גם להגיד צמוד לנפטון, בדגים. אלה שני השליטים העתיק והחדש של מזל דגים. כלומר, הירח שם עם שני השליטים במזל, ירח סופר רוחני, ירח
סופר רגשי, ירח אוטופי לא מציאותי בעליל, ירח אמנותי, ירח קריאטיבי, ירח פשוט. ירח של שינה, ירח של חלום, ירח של בריחה. ירח של טבע, ירח של נצח, לא ירח של בני אדם, לא ירח של חברה אנושית, לא ירח של מציאות, לא ירח של היומיום המתלהם. הדיסוננס הזה בין מה שקורה בשמיים, בין פלוטו ומאדים וונוס ומרקורי עם שבתאי, שהם בעצם הידיים והרגליים שלנו, הכוכבים האלה, מרקורי, ונוס ומאדים, פה בעולם החומרי. והם נצמדים אל שני הכוכבים הכי קשים, הכי כבדים. לכן יש דיסוננס אדיר בין התחושה הפנימית הזאת, התחושה הרוחנית הזאת, הערגה הזאת, לבין מה שקורה אצלנו ביום יום. ואתם יודעות מה? בוא נשאב קסם, בוא נשאב כוח, בוא נשאב השראה מהנצח הזה, מהאידיאליזם האלה, מהאוטופיה הזאת שאנחנו זוכרות ואורגות אליה, למרות שהיא לא התקיימה אף פעם ביותנו חיות כאן בעולם הזה, מאז שיצאנו מבטן אמנו, היא התקיימה איפשהו, אומר סוקרטס, לא אני, בעולם האידיאלים, אותו עולם מושלם יותר, לא מידתי, שכולנו מגיעות ממנו וחוזרות אליו לאחר מותנו. וכך הוא אמר, הערגה הזאת, הזיכרון הזה, שאינו מצוי בזיכרונותינו מאז לידתנו, אלא קדום יותר, וכולנו יודעות על מה מדובר, כולנו מכירות את הטוב, כולנו מכירות את הרע, הוא הפך להיות מידתי רק כשהגענו לפה. האידיאלים האלה, עולם האידאות על פי סוקרטס, והזיכרון שלנו, אותו, הוא אחת מההוכחות של סוקרטס לנצחיות הנשמה בתוך גופנו. אז סיפור קטן על פילוסוף יווני, ונמשיך הלאה. הירח המאוד רוחני הזה בדיסוננס על כל מה שקורה ומשנה את פני השטח, והשינוי הזה הולך ומתגבר לקראת השלישי והרביעי לחודש. יש המון אנרגיה בשמיים שדוחפת לעשות דברים ממקום רגשי, כלומר רגש יכול לדחוף אותנו לעשות פעולות, ואנחנו מדברות גם על הרמה האישית, אבל גם על הרמה של פוטין וצבאות רוסיה. ואז בחמישי לחודש השמש נצמדת אל יופיטר. אם יש השפעה של אומניפוטנציה, של אל תדאגו, יהיה בסדר, we can do it, שבמקרים מסוימים לא חייבת להיות כל כך גבוהה וטובה וחיובית, כי היא יכולה גם להשפיע על תחושה של יכולת שהיא לא באמת מציאותית, ולגרום להתנהגות שהיא מופרזת ושלוחת רסן. ולכן אני קצת חוששת, כי בעיקרון זו תקופה שיכולה להיות מאוד אופטימית, זו תקופה שיכולה להיות מאוד שמחה כשהשמש נצמדת על יופיטר, שיש יותר שמש, יותר התרחבות בלב האנושי, ואמן ואמן שכך יהיה. אבל גם האגו מתרחב, ואם אנחנו פועלים מהאגו ולא מהלב, אנחנו כבר יודעות מה יקבל יותר חמצן בזמן הזה. השישי לחודש, יום קשה, נשים לב אליו, יותר לרקח דברים, יותר לעגל דברים, לא להתקע על דברים. השביעי כבר נראה הרבה יותר טוב, אבל עדיין, במיוחד עם סמכויות, לשים לב גם בשביעי לחודש. אני רוצה לומר שיש קורסים פרונטליים ובזום שנפתחים איתי כל הזמן, יש קריאות אישיות. כמובן שניתן לפנות אליי כל הפרטים בסיום הסרטון בשקופית. אני אשמח מאוד לשמוע מכם, תודה שאתם משתפות ומשתפים, מגיבות ומגיבים. זה חושף את הסרטונים האלה ליותר אנשים. כי אני הפיילר שנחיה הרבה ונשגשג. אמן.